טוב, מאזינים יקרים. לפני שניגש לנושא שלנו היום, אולי שתי הערות שקשורות לאקטואליה, אבל הערות בלבד. בשבוע שעבר בחג הפורים הייתה חברה שלמה, המוני בני אדם, מאות אלפי איש, אנשים מבוגרים מעל גיל 20, שקיבלו הכשר של מצווה להשתכרות. כלומר, הייתה חברה של מאות אלפי איש שהיו מצווים על מצוות ההשתכרות, וכל אחד כפי יכולתו, כפי הבנתו, כפי המחלוקת בין הפוסקים כיצד לבצע את המצווה, ובכל אופן ניתן אישור לחברה שלמה, למאות אלפי איש, להשתכר. נתוני אותה חברה שקיבלו את ההכשר להשתכרות, מבחינת הנתונים הסוציולוגיים והכלכליים, אינם בכי טוב. כלומר, המצב של אותה חברה מבחינת חברתית ומבחינת כלכלית היה בכי רע. הרי מדובר על משפחות ברוכות ילדים, אנשים שמתגוררים בצפיפות, רמת הכנסה נמוכה ביותר, חלקם בקשיים כלכליים גדולים, והחברה ככלל נחשבת כמיעוט שיש כלפיו לא מעט סלידה ולא מעט שנאה. הנתונים האלה, כאשר אנחנו נחבר אותם ביחד, הם נתונים אידיאליים לפריצה של אלימות, של ונדליזם, של פריקת עול, פריקת רסן היצרים והשחתה למיניה. ועם כל זאת, אותם מאות אלפי אנשים, לא מצאנו שום תקלה שהצריכה שום התערבות של כוח משטרתי בכלל. אף בנק לא נשדד, אף חנות לא נפרצה, אף אדם לא עוקה, אף אחד לא נחבל, לא היו מעשים של ונדליזם והשחתה, לא היו מקרים של התעוללות, לא היו מקרים של נסיעה ברכב וכתוצאה מכך תאונות, אף מורה ואף מחנך לא הוקה, לא היו מריבות על מקומות חנייה ותור לקופת חולים, ולא הייתה אף מידה אחת של אלימות. אף שוטר אחד לא הוזעק לאותו מקום. איך ייתכן שבמצב כזה, חברה כזו שהמצב הסוציו-אקונומי שלה הוא בחירה, ונתנו לאותה חברה את האפשרות להשתכרות המונית, בכל אופן לא קרה שום דבר? התשובה היא תשובה פשוטה שכבר נאמרה בחז"ל: נכנס יין, יצא סוד. ברגע שנכנס יין, הוא מוציא החוצה את הפנימיות של האדם. ואם כן, מצאנו שאותה חברה, למרות המצב החברתי והכלכלי הנמוך שלה, אותה חברה מלאה בפנימיות, בפנימיות שגם כאשר מסירים את אותם מסכים, המסכים שמורידים אותם באמצעות האלכוהול, באמצעות השתייה, גם שמורידים את אותם מסכים, מתגלה לנו פנימיות עמוקה ונפלאה. ואומנם הרחובות היו מלאים באנשים שיכורים לחלוטין, אבל מסתובבים בשיכרות של שמחה, מסתובבים ברחובות ושרים ושמחים, וחלקם אף מלמלמלים דברי תורה. נכנס יין, יצא סוד. היין שנכנס מוציא את הסוד, מוציא את הפנימיות, והתגלה לפנינו שיש לנו חברה, חברה עם ערכי חינוך, עם ערכי פנימיות, עם קומת אדם פנימית ובנויה לתלפיות. ולעומת זאת, כאשר אנחנו מתבוננים בחברה הכללית, אנחנו כבר יודעים מה הצד שני של המטבע, מה קורה כאשר נכנס יין ויוצא סוד, כאשר פנימיות האדם אינה בנויה בדרך הנכונה. הערה שנייה בנושאים קצת אקטואליים. אנחנו, כאמור, מה שהתגלה לנו בדברי חז"ל ומה שכבר גדולי התורה וחכמי ישראל אמרו לנו, שאנחנו בתקופה שנקראת עקבתא דמשיחא, תקופה של אחרית הימים, ואנחנו לא יודעים בדיוק באיזו נקודה אנחנו נמצאים באחרית הימים, באילו מלחמות אנחנו נמצאים, באילו מאבקים אנחנו נמצאים, באיזו נקודה כרגע בורא עולם מוביל את הבריאה, מה התכלית של כל המהלכים שמתרחשים כרגע. אבל דבר אחד אנחנו יודעים, יודעים שבאחרית הימים כתוב שתהיינה מלחמות גדולות, וחלק מגדולי ישראל אמרו שרובד אחד בכל אותם מלחמות הם מלחמות של אמונה. כלומר, האמונה תעמוד במבחן. חלק מהמלחמות של אחרית הימים, אפילו מלחמת גוג ומגוג, מתוארת אצל חלק מגדולי ישראל ברובד, גם רובד של אמונה. כלומר, תהיה כאן מלחמה גדולה על האמונה. ואם ככה, חובה עלינו לבדוק, חובה עלינו לפשפש, וחובה עלינו לדקדק היטב ולראות האם במלחמה הזו
שמתרחשת כרגע בין ארצות הברית לבין עיראק, האם במלחמה הזו האמונה שלנו עומדת במבחן? והנקודה שבו אנחנו יכולים לבדוק היא לראות על מי אנחנו סומכים. האם אנחנו סומכים ובוטחים באותם כוחות אמריקאים ובריטים וכדומה, או האם אנחנו סומכים ובוטחים בבורא העולם. וכל אדם שסומך ובוטח ותולה את כל תקוותו ואת כל משאלותיו באותם כוחות של מלכות אדום, שומה עליו לדעת שהאמונה שלו כאן לא עמדה במבחן המציאות. צריך להתחזק, צריך לזכור ולשנן לעצמנו כמה דברים פשוטים, כמו שאנחנו אומרים בתפילה, כי הוא לבדו, בורא עולם לבדו, פועל גבורות, עושה חדשות, בא על מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא רפואות. בורא עולם לבדו מנהל את כל המערכות, ואין לנו לסמוך ואין לנו לבטוח, ואין לנו לשים את מבטחנו וביטחוננו, אלא בבורא העולם שמנהל את כל המערכות. ובסוף התפילה אנחנו מסיימים, המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית. כלומר, בורא עולם מחזיק ומקיים את הבריאה בכל רגע ורגע, בכל שנייה ושנייה. ואילו בורא עולם היה מסלק את השפעתו, אפילו לשנייה אחת מהבריאה, אז הכל היה חוזר לעין ואפס ממש. ואנחנו צריכים בשלב הזה, במאבקים האלה, למרות הזרם השוטף של החדשות, אנחנו חייבים להתחזק בנקודה של אין עוד מלבדו. רק בורא עולם מקיים ומהווה את הבריאה בכל רגע ורגע, בכל שנייה ושנייה, ובנוסף לכך גם מכוון ומנהל את כל המאורעות. ורק על מי שמנהל ומכוון ואחראי על כל המאורעות, רק בו אנחנו יכולים לשים את ביטחוננו. עד כאן שתי הערות קצרות לגבי מה שקורה בתקופה הזו, הערות של אקטואליה, ועכשיו ניגש לנושא שלנו. כאשר האדם עומד ומתבונן בעולם, העולם שהוא עולם נעלם, ישנם הרבה שאלות שצפות ועולות לגבי הצדק. הצדק שתלוי באופן שבו בורא עולם מנהיג ומכוון את הבריאה. וחלק מהשאלות הן שאלות עמוקות ושאלות נוקבות, שאדם רוצה להבין כיצד בכל המהלך של הנהגת הבריאה, כיצד מתקיים ומתרחש הצדק בכל מיני מערכות. ואנחנו צריכים לדעת שגילה לנו הרמח"ל בספרות דרך השם ובדעת תבונה, שיש לנו, יש לנו ידיעה בכללים, יש לנו הרבה כללים שמסבירים לנו ומבארים לנו את הצדק בכל המאורעות שמתרחשים בעולם, אבל אנחנו צריכים לדעת שיש לנו את הכללים ולא את הפרטים. כלומר, יש בידינו מגוון רב של כללים שמסבירים לנו את כל הצדדים וכל הגוונים של הצדק בהנהגה של הבריאה. ועם כל זאת אין לנו את הפרטים. לדוגמה, לגבי השאלה המפורסמת של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, יש לנו, אומר הרמח"ל, הרבה כללים שמסבירים לנו את התופעה הזו. ועם כל זאת אין לנו ידיעה אודות אדם מסוים. אין לנו ידיעה למה אדם מסוים שנראה לנו כצדיק מדוע רע לו, ולמה אדם מסוים שנראה לנו כרשע מדוע טוב לו. יש לנו רק כללים שיכולים להסביר את כל התופעות. אבל ברגע שאנחנו יורדים לרמת הפרט, חסרות לנו הרבה ידיעות, חסרים לנו הרבה מרכיבים, הרבה משתנים, ושילוב של כמה וכמה הנהגות, ולכן אנחנו לא יכולים לדעת את הפרטים, אלא את הכללים בלבד. ולגבי הנושא שלנו היום, כשאדם מתבונן בעולם, האדם רואה שאנשים נולדים עם נתוני יסוד, עם נקודות פתיחה שונות. כלומר, כל אחד נולד בדור אחר, כל אחד נולד לתוך חברה אחרת, להורים אחרים, למצב כלכלי שונה, עם כישרונות שונים, עם נטיות נפש שונות, עם מבנה גופני שונה. כל אדם נולד לתוך מערכת של נתוני יסוד שהם שונים מאוד מחברו, שונים מאוד מסביבתו ושונים מאוד ממה שהיה בדורות הקודמים. ואם ככה, עולות לנו שתי שאלות מרכזיות. אם כל אחד נולד עם נתוני יסוד, עם נקודות פתיחה שונות, איך אפשר ששני אנשים יגיעו לאותה מטרה? כלומר, אם המטרה בעולם שלנו היא התקדמות רוחנית, איך אפשר שאנשים שנולדו עם נתוני יסוד שונים
יגיעו לאותה מטרה. שרי אחד שקיבל נתוני יסוד פחות טובים, איך ייתכן שהוא צריך להגיע לאותה נקודה כמו אחד שקיבל נתוני יסוד ונקודות פתיחה הרבה יותר טובים? היכן הצדק בדבר? הרי הדבר דומה לתחרות בין אדם שנוסע במכונית וולבו לאדם אחר שנוסע באופניים, והיכן הצדק בניסיון של שניהם להגיע לאותה מטרה? שאלה שנייה היא שאלה קצת יותר עמוקה, שרוצים לשאול מדוע בכלל אנשים נולדים עם נתוני יסוד שונים. כלומר, מה הסיבה שבכלל אדם אחד קיבל נתוני יסוד טובים, נקודות פתיחה גבוהות, והשני קיבל נתוני יסוד פחות טובים ונקודת פתיחה פחות טובה? אלו שתי השאלות המרכזיות והעמוקות שאנחנו רוצים לדון בהם היום, על פי מה שהתבאר בדברי חז"ל ובספרי הקבלה. ובכדי להבין את התשובות שמצויות בספרי הקבלה ובדברי חז"ל, אנחנו צריכים לזכור ולהזכיר פעם נוספת נושא שנקרא תכלית הבריאה, שדיברנו עליו כמה וכמה פעמים ונזכיר אותו עכשיו רק בקצרה, כיוון שהנושא הזה הוא מפתח להבין את המשך הדברים שכתובים בדברי חז"ל. תכלית הבריאה היא השאלה מדוע נברא העולם ומדוע נברא האדם, וכתוב בספרי הקבלה שהעולם נברא, בורא העולם ברא את העולם בשביל להיטיב לנבראים, וההטבה שבורא העולם רצה להיטיב לנבראים היא קרבת הבורא. ככל שהנבראים יהיו יותר קרובים לבורא העולם, ככה הם יהנו מאותה הטבה, מאותה הנאה רוחנית עצומה. כאשר אדם מגיע לקרבת הבורא, הוא יזכה באותה הנאה רוחנית עצומה. האדם משיג את ההטבה הזו בכוחות עצמו, כלומר הוא במאמציו האישיים משתדל לקרב את עצמו יותר ויותר לבורא העולם. והסיבה שהוא עושה את זה בכוחות עצמו, כדי להיות דומה בדמיון מסוים, במידת מה להיות דומה לבורא. כמו שבורא עולם אין שום דבר שמכריח את מעשיו, ככה האדם, כדי שיהיה דומה לבורא, צריך לפעול ולהשיג את אותה הטבה, את אותה התקדמות בכוחות עצמו. ולכן נברא האדם עם שני כוחות מנוגדים, גוף ונשמה, חומר ורוח, ועם מנגנון של בחירה חופשית. כאשר עבודת האדם מטרתו כאן בעולם הזה, זה להגביר את שליטת הנשמה על הגוף ולהטות את כל המבנה הרוחני שלו, את כל מבנה האישיות שלו, לערכים הרוחניים. וכפי שאדם יבנה לעצמו מבנה רוחני, כפי שיתה את עצמו לצד הרוחני, כפי שיבנה לעצמו מערכת רוחנית, ככה הוא יהיה זכאי להגיע לקרבת הבורא ולקבל את השכר, שזוהי תכלית הבריאה. בתוך המערכת הזו, בתוך המנגנון הזה, כתוב בספרי הקבלה, בעיקר בספרי הרמח"ל, שישנן שתי הנהגות עיקריות כלפי האדם. ישנן שתי הנהגות עיקריות שבורא העולם באמצעותם מוביל את האדם בתוך תכלית הבריאה הזו, בתוך המערכת שאותה תיארנו. הנהגה אחת נקראת הנהגת המזל, הנהגה שנייה נקראת הנהגת המשפט. הנהגת המזל, מסביר הרמח"ל, זו כל המערכת הסביבתית, כל נתוני היסוד שלתוכם נולד האדם. והדברים האלה ניתנים לאדם עוד לפני שהוא נולד. המטרה בהנהגת המזל זה לאפשר לאדם בחירה בין חומר לבין רוח, בין גוף לבין נשמה. כלומר, כל מטרתה של כל אותה מערכת סביבתית, כל אותם נתוני יסוד שאדם מקבל שלתוכם הוא נולד, המטרה היא בכדי לאפשר לו בחירה, ואנחנו תכף נרחיב את הדיבור בנקודה הזו. ההנהגה השנייה, שבורא עולם מנהיג את האדם באמצעותו, זו הנהגת המשפט. ההנהגה הזו היא הנהגה שבורא עולם מכוון את האדם בהתאם למעשיו, בהתאם לבחירה שלו, בהתאם לאופן שבו הוא מטה את עצמו, את גופו, או לכיוון הרוחניות או לכיוון הגשמיות. ובאמצעות הנהגת המשפט, המטרה היא לכוון את האדם ולהדריך אותו ולנתב אותו לקראת התקדמות רוחנית, באותו אופן שמורה או באותו אופן שמחנך מוביל את התלמיד שלו. אם כן, ישנם שתי הנהגות שונות שבאמצעותם בורא עולם מוביל ומכוון את האדם. הנהגה אחת היא הנהגת המזל,
דברים שאינם תלויים בבחירת האדם, הם אותם נתוני יסוד שהאדם מקבל ולתוכם הוא נולד, והם מאפשרים לו בחירה חופשית. ההנהגה השנייה היא הנהגת המשפט, הנהגה שבאמצעותה בורא עולם מכוון את האדם, אבל כאן בהתאם למעשים שלו, בהתאם להתנהגות שלו, מכוון אותו כמו ההכוונה של מורה, כמו ההכוונה של מחנך דגול. נחזור חזרה אם כן להנהגת המזל, שהרי זה הנושא העיקרי שלנו. הנהגת המזל כאמור זו אותה מערכת סביבתית, אותם נתוני יסוד שלתוכם נולד האדם, כאשר המטרה היא לאפשר לאדם בחירה חופשית. הנהגת המזל מתוארת בדברי חז"ל הידועים בגמרא במסכת נידה, וככה אומרת הגמרא: אותו מלאך הממונה על ההיריון לילה שמו, ונוטל טיפה ומעמידה לפני בורא העולם ואומר לפניו: ריבונו של עולם, טיפה זו, מה תהה עליה? גיבור או חלש, חכם או טיפש, עשיר או עני, ואילו רשע או צדיק לא אמר. ולמה לא אמר, אומרת הגמרא? שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. כלומר, אנחנו רואים שישנם נתוני יסוד שנקבעים עוד לפני שהאדם נולד, והאדם נולד לתוכם, אבל נתוני היסוד האלה לא מפקיעים את הבחירה החופשית, שהרי רשע או צדיק לא כאמר. רשע או צדיק זה דבר שלא נקבע מראש. למה? שהכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. כל נתוני היסוד ניתנים לאדם מראש בלי שום קשר לבחירה שלו, אבל הבחירה החופשית זו הנקודה שמאפיינת את האדם, וזו הנקודה העיקרית שבו, וזו אינה נקבעת מראש. עוד אומר הרמח"ל לגבי אותה הנהגה שהיא הנהגת המזל, כך אומר הרמח"ל בספר דעת תבונות: ואומנם לכלל ההנהגה הזאת, שאינה פונה אל הזכות והחובה, אלא פנייתה למה שמצטרך להשלמת הבריאה לפי מהותה, קראו החכמים מזל. ולמה, אומר הרמח"ל? יען, אין עניינה אלא גזרה, ואינה תלויה בבחירת האדם ובזכותו. כלומר, כל אותם נתוני היסוד שאדם מקבל, כל אותם כלים שאדם מקבל, לאיזה חברה הוא נולד, באיזה דור, מי היו ההורים שלו, מה תהיינה נטיות הנפש שלו והכישרונות, וכל המערכות האלה הם בעצם גזרה, גזרה שנגזר מפי בורא העולם. האדם נולד לתוך אותה מערכת של כלים, של נתוני יסוד, בלי שום קשר לבחירה שלו, והם אינם סותרים את הבחירה החופשית שלו, וגם אינם גמול על מעשיו. כל ההנהגה הזו אינה קשורה למעשיו של האדם, כפי שהנהגת המשפט מתפקדת. הנהגת המשפט היא בהתאם למעשה האדם, אבל הנהגת המזל אינה קשורה למעשיו של האדם, היא איננה גמול על מעשיו, והיא לא קשורה לבחירה החופשית שלו. אלא, כל אדם מקבל כלים, מקבל נתוני יסוד, בהתאם לתפקיד והעבודה הייחודית שלו בעולם הזה, שתכף נסביר מה פירוש תפקיד ומה פירוש עבודה ייחודית. אומר הרמח"ל בהמשך לעניין הנהגת המזל, לאופן שבו התפקידים מחולקים בין בני האדם. ואומנם, אומר הרמח"ל, חילקה החוכמה העליונה את ענייני הניסיון האלה בין אנשי המין האנושי, כמו שגזרה בעומק עצתה היות ראוי ונאות, ונמצא לכל איש ואיש מבני האדם חלק מיוחד בניסיון ובמלחמת היצר, והוא פקודתו ומסעו בעולם הזה. אומר הרמח"ל, אחד הדברים העמוקים ביותר בבריאה, שהם מעומק עצתו של בורא העולם, אחד הדברים העמוקים ביותר בבריאה הוא האופן שבו בורא עולם חילק את התפקידים, חילק נתוני יסוד לכל אחד בהתאם לתפקיד מיוחד של כל אחד ואחד. וממשיך ומבאר הרמח"ל, והנה זה, כלומר האופן שבו התפקידים מחולקים לבני אדם, והנה זה כעבדי המלך, שכולם עומדים למשמעתו, ובין כולם צריך שתשלם עבודת מלכותו. והנה הוא מחלק לכל אחד מהם חלק מסוים, עד שבין כולם ישתלמו כל החלקים המצטרכים לו. כלומר, כל אחד מקבל חלק, כמו במפעל גדול, כאשר כל החלקים בסופו של דבר מצרפים אותם למערכת שלמה,
אז יש לנו מוצר מוגמר, מוצר שלם, ואז כל הבריאה מגיעה לתיקונה. הוא ממשיך ומבאר הרמח"ל, אך מידת החילוק הזה ודרכיו נשגבים מאוד מהשגתנו, ואי אפשר לנו לעמוד עליהם, כי אם החוכמה העליונה הנשגבה מכל, היא שיערתם והיא סידרתם באופן היותר שלם. ולכן, אומר הרמח"ל במקום אחר, נמצא שיש אדם שיגיע לו מצד שורש עניינו להיות מושפע בריבוי השפעה, וזו דרך אחת להשלמת הבריאה, ויש אדם שיגיע לו מצד שורש עניינו להיות מושפע במיעוט השפעה, וגם זו דרך אחרת להשלמת הבריאה. וכל זה כאמור מצד הנהגת המזל ולא מצד מעשי האדם. כלומר, בורא עולם מחלק לכל אדם תפקיד מסוים, תפקיד מסוים שהוא ייחודי והוא בלעדי במהלך של תיקון הבריאה, וכאשר כל החלקים האלה מצטרפים, יש לנו מהלך שלם שקשור לתיקון הבריאה, ובסופו של דבר הדברים האלה הם אחד הדברים העמוקים, אחד הדברים היותר נסתרים בסודות הבריאה. ובכל זאת התגלה לנו רובד נוסף, רובד יותר עמוק להבנת האופן שבו ישנה חלוקת התפקידים. כתוב במדרש לגבי הוויכוח שהיה בין איוב לבין בורא עולם, ותדע, אומר המדרש, בשעה שהיה איוב מבקש להתווכח עם בורא עולם, ואמר איוב, מי ייתן ידעתי ואמצאהו ערכה לפניו משפט. בורא עולם, איוב ביקש לעשות משפט עם בורא עולם. ממשיך המדרש ואומר, והקדוש ברוך הוא משיבו, בורא עולם ענה לו, אתה מבקש להתווכח עם מי? איפה היית ביוסדי ארץ, שזה פסוק מאיוב. אומר המדרש, מה פירוש המילה איפה? אמר רבי שמעון בן לוי, אמר לו הקדוש ברוך הוא, איוב, אמור לי, האיפה שלך, באיזה מקום הייתה תלויה באדם הראשון, בראשו או במצחו או באיזה איבר שלו? פירוש המדרש הוא כדלקמן, שאל בורא עולם את איוב, האיפה שלך, האיפה זה חלק העיקרי, כלומר השורש העיקרי שלך, עיקר שורש נשמתך, היכן הייתה באדם הראשון? ובזה בורא עולם ענה לאיוב תשובה ניצחת, ואנחנו רוצים להסביר את פשר התשובה. אומר הגאון מבילנה בליקוטים שלו על ספרא דצניעותא, אצל מעשה בראשית כתיב בראשית, ששת ימים הראשונים היו כלל כל 6,000 שנה. זה דברי הגאון מבילנה, ונסביר את דבריו. כל 6,000 שנה היו כלולות בכללותם בששת ימי בראשית, ובנוסף לכך נשמות של כל באי העולם היו כלולות בנשמת האדם הראשון. ואילו האדם הראשון היה עומד בניסיון עד זמן כניסת השבת, היה שבת בבחינת עולם הבא, והייתה נשלמת בזה תכלית הבריאה. אבל כאשר חטא האדם הראשון ולא עמד בניסיון, חילקו את נשמתו ל-60 ריבו חלקים, כלומר 60 ריבו ניצוצות של נשמה, ועל כל האנושות כולה, בתחילה ואחר כך על עם ישראל, מוטל התפקיד להשלים את עבודת האדם הראשון. וגם אותם שישה ימים, ששת ימי בראשית, התפצלו ל-6,000 שנה, והם אותם 6,000 שנה שבתוכם אנחנו חיים עד האלף השביעי. וכל נשמה ונשמה יש לה חלק מסוים בהשלמת תיקון הבריאה שמלכתחילה היה צריך להיעשות על ידי האדם הראשון. ומכיוון שתפקידם להשלים את עבודת האדם הראשון, התפקיד מותאם ונמדד לפי החלק שהיה בנשמה השורשית שהייתה מושרשת באדם הראשון. כלומר, על פי מקומה של שורש הנשמה של כל אדם בנשמת האדם הראשון, נקבעת מהות התפקיד של כל נשמה בהשלמת חלק בתיקון הבריאה שהיה מלכתחילה מוטל על האדם הראשון. ואינו דומה שורש נשמה שהייתה תלויה במצח של האדם הראשון לשורש נשמה שהייתה תלויה בשיער של האדם הראשון. והיסוד הזה זה בעצם התשובה שענה בורא העולם לאיוב. איפה היית ביוסדי ארץ, אומר המדרש, אמור לי האיפה שלך, באיזה מקום הייתה תלויה? עונה לו בורא העולם לאיוב,
האדם יכול להבין את משפטי השם רק כאשר הוא מבין את שורש התפקיד, וכאמור שורשי התפקיד של כל אחד מושרשים בנשמת האדם הראשון. ועל כן אומר בורא עולם ליוב, אילו היית יודע היכן האיפה שלך, היכן התפקיד שלך מושרש, ולמה בדווקא תפקידך שלך מושרש באיבר זה של האדם הראשון, כי אז היית יכול להבין את כל הקורא איתך. יש אדם שהוא תלוי באיבר מסוים של האדם הראשון, שמצד שורש נשמתו נגזר עליו יסורים של ממון או של גוף, וזה תפקידו, אבל ודאי אין הוא אשם ביסוריו, אלא זוהי מטרה והתכלית שלו לעבוד את בורא עולם מתוך מגבלה של יסורים. אם כן, מצאנו רובד יותר עמוק, רובד יותר נוסף, להבין את חלוקת התפקידים, להבין את נתוני היסוד שאדם מקבל, את הנהגת המזל שקשורה לאדם. אם כן, נסכם ונאמר, האדם מקבל נתוני יסוד, האדם מקבל את כל מערכת הכלים בשביל לאפשר לו את הבחירה, והסיבה שהוא קיבל דווקא נתוני יסוד אלה קשורים לשורש נשמתו ולתיקון שלו, תיקון החלק הרוחני שלו כאן בעולם הזה, שכל זה קשור בשורש נשמת האדם הראשון, וכל אחד יש לו חלק ייחודי בלעדי לתיקון המבנה הרוחני של הבריאה. נצא עכשיו להפסקה מוזיקלית קצרה, ולאחר מכן נדבר על הצדק באופן של חלוקת התפקידים, איך ייתכן ששני אנשים עם נקודות פתיחה שונות יגיעו לאותה מטרה. יצר את האדם עם בחירה, אם לעשות רצון השם או חס ושלום אם לב, עד היום האחרון יש בחירה. עצור לרגע, תתבונן ותביט, לאן אתה, מה התכלית? העולם הוא רק פרוזדור לחיי העולם הבא, וצריך להתחזק, לחזור בתשובה. תנאי נדאי, תנאי נדאי, תנאי נדאי, השם יתברך בנפלאותיו, שלח לנו בחודו צדיקים שהובילו את עם ישראל עד ביאתו שבוער, בדרך הישר לפניו ידברך. עצור לרגע ותשליך את כל החוכמות, תסתכל ותודה על האמת, שכל תקוותינו הצדיקים, בוא ניתן את ליבנו אליהם. כן, מאזינים, חזרנו אליכם. אנחנו רוצים עכשיו לבחון את השאלה השנייה שאלינו בתחילת דברינו. כל אדם בלידתו מקבל נתוני יסוד, כפי שהסברנו והרחבנו והעמקנו לגבי הסיבה מדוע אדם מקבל נתוני יסוד כאלו וחברו מקבל נתוני יסוד אחרים. זה קשור לשורש נשמתו בתכלית הבריאה ותיקונו, החלק היחידי שלו בתיקון הרוחני של הבריאה. ועם כל זאת נשאלת השאלה, איך אנחנו יכולים לצפות משני אנשים
שהתחילו עם נתוני יסוד, עם נקודות פתיחה שונות, איך אפשר לצפות מהם להגיע לאותה מטרה, לאותה תכלית של תיקון רוחני, של תיקון המבנה הרוחני שלהם. שהאדם שקיבל נתוני יסוד נמוכים והתחיל עם נקודת פתיחה נמוכה, איך ייתכן שהוא יגיע לאותם הישגים, לאותה התקדמות רוחנית, כמו אדם שקיבל נתוני יסוד גבוהים ונקודת פתיחה גבוהה? לכאורה נדמה שיש כאן תחרות לא הוגנת, ולכל הפחות הזדמנות לא הוגנת. שהאדם שנולד לתוך חברה טובה וקיבל חינוך טוב וערכים טובים והתחנך לחינוך רוחני טוב, בוודאי שההישגים הרוחניים שלו יהיו הרבה יותר טובים מאשר אדם שנולד לתוך חברה שאינה טובה, חברה שאינה מחנכת לרוחניות, ואם נוסיף לכך מצב כלכלי וחברתי גרוע, בוודאי שהדברים האלה יקשו עליו, ואם כן, לכאורה יש לנו חוסר הזדמנות שווה לגבי אנשים שונים. וכדי להבין את הדברים, אנחנו חייבים להקדים ולהסביר יסוד שנקרא נקודת הבחירה, וכל הדברים הקרובים שאנחנו אומרים מובאים בספריו של הרב דסלר, מכתב מליהו, מפוזרים בין ספריו, וליקטנו את הדברים בהתאם לנושא שלנו. אם כן, כל אדם יש לו בחיים השוטפים שלו נקודת בחירה. נקודת בחירה דומה להתקדמות של צבא על פני שטח שאותו הוא רוצה לכבוש. שצבא מתקדם ורוצה לכבוש שטחים מסוימים, אזי ישנם שטחים שהוא כבר כבש ושם המלחמה לא מתנהלת, ישנם שטחים שהוא עדיין לא כבש ושם המלחמה עדיין לא התחילה, וישנם שטחים שבהם הוא מתמודד במלחמה ובמאבק. ובאותו אופן בחייו של האדם, כל אדם נמצא בנקודת בחירה שהיא שונה מחברו. כל אחד יש לו דברים שהם כבר לא מאבק מבחינתו. יש אנשים שגניבה, רוב האנשים כבר אינם מבחינת מאבק, שהרי רוב האנשים אינם גונבים. יש הרבה אנשים שנסיעה בשבת כבר אינו בגדר מאבק אצלהם, שהם כבר ויתרו על זה. ולכל אחד יש שטחים כבושים שבהם הוא כבר לא מתמודד, אין לו התמודדות יומיומית להשיג הישגים רוחניים שם. ולכל אדם ישנם גם שטחים שהוא עדיין לא התחיל להתמודד איתם. כל אחד לפי הנקודה שבה הוא עומד, ישנם שטחים ששם הוא בכלל לא התחיל להתמודד. למשל, להפקיר את הבית ולהכניס אורחים מבוקר עד הערב, זה דבר שרוב האנשים עדיין לא התחילו להתמודד איתו. זה לא נמצא בשטח הבחירה שלהם, זה הרבה מעל הדרגה הרוחנית שלהם. לתת למשל 40% מההכנסות לצדקה, זה דבר שרוב האנשים עדיין לא מתמודדים איתו, שהרי זה דבר שהוא מעל נקודת הבחירה. אבל כל אחד יש לו את נקודת הבחירה, בין אותם שטחים שהוא כבר כבש ובין אותם שטחים שהוא עדיין לא מתמודד עמהם, יש לו נקודת בחירה, אותה נקודה שבה הוא מתמודד. וכל אחד יש לו נקודות התמודדות שונות מחברו, אחד בכעס, אחד בנושא של צדקה, אחד בנושא של תפילה, אחד בנושא של התנהגות. כל אחד יש לו נקודת בחירה שבה הוא מתמודד עם מגוון רחב של דברים. אבל לכל אחד נותנים כוחות ומידות וכלים על פי הצורך לעבודתו, ומעמידים אותו בנקודת הבחירה המותאמת לעבודתו. כלומר, כל אחד על פי שורש נשמתו ותפקידו, בורא העולם שם אותו בתוך אותה מערכת של נתוני יסוד, אותה מערכת של כלים וכוחות ומידות ונתוני יסוד, בורא עולם מעמיד כל אדם ואדם דווקא בנקודה בחירה המתאימה לתפקיד שלו והמתאימה לעבודה שלו. וכאן אנחנו מגיעים לנקודה המעניינת שמסבירה את הצדק שבדברים, את האופן שבו אפשר להתקדם כל אחד בצורה שתהיה תחרות הוגנת, שתהיה הזדמנות שווה. נקודה שאדם קונה בעבודה שלו, כלומר אדם שהצליח להתקדם בנקודת הבחירה שלו ולהשיג איזשהו הישג, הנקודה הזו היא העולם הבא שלו, מה שאין כן כוחות שישנם באדם מתחילת בריאתו. כלומר, כל אחד בנקודת הבחירה שבה הוא נמצא, אם האדם הצליח להעלות דרגה אחת למעלה, אם האדם הצליח לכבוש שטח נוסף מנקודת הבחירה האישית שלו, ההתקדמות הזו, השטח הנוסף שבו
שאותו האדם כבש, זה העולם הבא שלו, זו ההתקדמות הרוחנית שלו, וזה יהיה גם השכר שלו לעולם הבא. כלומר, גם אדם שהתחיל מנקודות יסוד נמוכות, וגם האדם שהתחיל מנקודות פתיחה יותר גבוהות, כל אחד ברגע שהוא כבש שטח מסוים, בזה הוא השיג מעלה רוחנית, וזה העולם הבא שלו, בלי שום קשר לנקודת הבחירה של חברו. ישנו מדרש שמביא הרב דסלה, מדרש הנעלם, שמראה לנו עד היכן הדברים מגיעים, עד היכן אפילו אדם בתחתית הדרגה החברתית יכול להתקדם התקדמות רוחנית. וכך אומר המדרש: בימיו של רבי יוסי היו חבורות של גזלנים ורוצחים שהיו עורבים בדרכים ושובים את עוברי הדרכים ומביאים אותם להרים והורגים אותם וגוזלים כל אשר להם. והיו ביניהם רוצחים יהודיים אשר שבו ורצחו וגזלו כמותם, בדיוק כמו חבריהם, אלא שמתחילה חקרו את השבוי, האם הוא יהודי, וכשראו שהוא יהודי לא הראו לו כלל, ואדרבה, הוציאו אותו מן הערים עד שיצא מן הסכנה וחזר לדרכו. ואמר רבי יוסי, כי בזה יזכו לעולם הבא. כלומר, יש כאן דבר נורא ואיום, מסביר הרב דסלר, שאנשים שפלים וגרועים כל כך, גזלנים ורוצחים לשדוד ממון, מכל מקום נקודת הבחירה שלהם הייתה להציל חיי אדם, מלחמת היצר שלהם, נקודת הבחירה שלהם הייתה להציל חיים של יהודי, והנקודה הקטנה הזו של הצלת חיי יהודי, של אהבת ישראל בבחינה הנמוכה שלהם, היא המציאות של העולם הבא שלהם. כלומר, האדם שנמצא אפילו בשאול תחתית בדרגה נמוכה כזו, ברגע שהוא התגבר התגברות מסוימת על הטבע הראשוני שלו, התגבר נקודה מסוימת בנקודת הבחירה שלו, בזה הוא זוכה לעולם הבא. ולכן עיקר זכויותיו של האדם, עיקר העולם הבא והשכר וההתקדמות הרוחנית של האדם, זה בנקודת הבחירה ולא בנתוני יסוד שהם אצלו דברים שהוא קיבל או דברים שהוא התחנך בלי שום מאמץ. מביא הרב דסלר את הדוגמה של לוט, וגם הדוגמה הזו מאירה בפנינו את הדברים באור אחר לחלוטין. כתוב בפסוק בספר בראשית, ויזכור אלוקים את אברהם וישלח את לוט מתוך ההפכה. כלומר, בורא עולם זכר את אברהם ולכן שלח את לוט מתוך ההפכה, מתוך ההפכה של סדום. ומסביר רש"י במקום, נזכר שהיה לוט יודע ששרה אשתו של אברהם, ושמע שאמר אברהם במצרים על שרה אחותי היא, ולא גילה הדבר, לפיכך חס הקדוש ברוך הוא עליו. כלומר, בורא העולם העמיד ללוט את הזכות שבזכותה הוא ניצל. מהי הזכות שבזכותה ניצל לוט? הזכות היא שכאשר אברהם ושרה ולוט ירדו למצרים, ואברהם אמר על שרה אחותי היא, לוט לא גילה את הדבר. וכאן נשאלת השאלה, מה עם כל החסד של לוט? מה עם כל הכנסת האורחים שלוט עשה עד מסירות נפש, כמו שכתוב בזוהר שביתו של לוט הייתה הנערה שנהרגה בגלל שנתנה לחם לעני? ועם כל זה, כאשר באו אורחים לסדום, הפציר בהם לוט מאוד לבוא לביתו ומסר נפשו על הדבר, עד שהסדומיים ניגשו לשבור את הדלת ורצו להרוג אותו. כלומר, לוט מסר את נפשו בעבור הכנסת אורחים ובעבור חסד. ומדוע שהפעילות הזו, מדוע שהמעשים האלו לא יעמדו לו לזכות בשביל להינצל מסדום? אז התשובה היא שלוט גדל בביתו של אברהם אבינו, ולוט התחנך חינוך פסיבי לכל מה שראה בביתו של אברהם אבינו, התחנך חינוך פסיבי לחסד, והחסד נפח להיות חלק מתכונת הנפש שלו בלי שהוא עשה בה שום פעילות. זה היה חינוך פסיבי לחלוטין. אגב, נעיר בהערת סוגריים, אנחנו שואפים כהורים בוודאי לחנך את הילדים שלנו למידות הטובות והנעלות ביותר, אבל אנחנו צריכים לדעת שהחינוך שלנו יכול רק להעמיד את הילדים שלנו בנקודת בחירה גבוהה, וזו כמובן השאיפה שלנו, אבל אנחנו לא יכולים לגרום לילדים שלנו ולהפקיע מהם את זכות הבחירה החופשית. אנחנו רק יכולים להעמיד אותם בנקודת בחירה הרבה יותר גבוהה, וזו משאת נפשנו. מכל מקום, החינוך הפסיבי הזה שהתחנך בו לוט,
אפילו שהוא מסר את נפשו עליו, לא זו הייתה הזכות שבזכותה הוא ניצל מסדום. מה הייתה הזכות הזה שהוא לא גילה ששרה היא אחותו של אברהם? ולמה זה היה ניסיון עבור לוט? שהרי כתוב לגבי לוט בספר בראשית, וירא את כל כיכר הירדן, שלוט ראה את כיכר הירדן, ראה את השפע הגשמי, ולכן נפרד מאברהם אבינו והלך לסדום. עיקר ניסיונו של לוט היה ניסיון של אהבת הבצע. זו הייתה נקודת הבחירה שלו, וזה היה ניסיון שלו. וברגע שלוט התגבר על נקודת הבחירה שלו, על הניסיון שלו, על החולשה בכוחות הנפש שלו, בזכות הדבר הזה, בזכות ההתגברות הזו, בזכות ההתקדמות בנקודת הבחירה, בזכות זה שהוא כבש שטח חדש יחסית לנקודת הבחירה, בזכות זה הוא ניצל. ולכן כל המערכות של החינוך הפסיבי או הנהגת המזל לא משפיעים על עצם הבחירה, אלא רק קובעים את נקודת הבחירה, ובנקודת הבחירה זה הניסיון האמיתי של האדם. ולכן כאשר אנחנו מודדים את ערך המעשים, כאשר אנחנו בודקים את המעשים של כל אחד ואחד, אנחנו רואים שבעל נשמה גבוהה, אדם שקיבל נתוני יסוד, שבהנהגת המזל שלו הוא קיבל נתוני יסוד גבוהים, אדם שיש לו נשמה גבוהה, תהיה בחירתו במדרגות גבוהות, כלומר גם לו יש בחירה, אלא שהבחירה שלו במדרגות גבוהות בנקודת בחירה גבוהה. וגם שם שייכים ניסיונות קשים בדברים רוחניים דקים. גם אדם בעל נשמה גבוהה יש לו בחירה ויש לו ניסיונות קשים, רק הניסיונות שלו הם בדברים יותר רוחניים ויותר דקים, כמו דברים של הקפדה בלב, כמו מערכות של אמונה, כמו מערכות של יחס בין אדם לחברו, כמו בדיקת האם המעשים שלו הם מעשים האמיתיים, או שמה המעשים שלו נגרמים כתוצאה מהשפעת החברה, לחץ חברתי, ניסיון להראות הישגים רוחניים וכדומה. גם האדם שנמצא בנקודת בחירה גבוהה, גם לו יש בחירה בדיוק כמו אדם בנקודת הבחירה הנמוכה, אלא שהבחירה שלו היא בדברים יותר רוחניים ויותר דקים. ולכן ישנה זכות שווה גם לבעלי הנשמה הגבוהה וגם לבעלי הנשמה הנמוכה, שהרי שניהם מגלים אור בתוך החושך. אחד מגלה מעט אור בתוך החושך העצום, ואחד מגלה הרבה אור בתוך מערכת שבה ישנו כבר אור זוהר. כלומר, האדם שנמצא עם נשמה נמוכה בנקודת פתיחה נמוכה, על פי הנהגת המזל בנקודת פתיחה נמוכה, הרי הוא נמצא למעשה בחושך מוחלט, ובחושך המוחלט הזה אפילו הזק אור קטן כבר מאיר אור עצום ביחס לחושך. ולכן כל מעשה קטן של אדם שקיבל נתוני יסוד נמוכים ונתוני יסוד פחותים, כל מעשה קטן יש לו ערך עצום. ולעומת זאת, אדם שקיבל נתוני יסוד גבוהים ונקודת פתיחה גבוהה, הוא צריך לעשות ולעמול הרבה יותר כדי שהמעשים שלו בתוך מערכת שיש בה כבר אור, כדי שהמעשים שלו יאירו, הוא צריך להאיר אור הרבה יותר חזק. ונביא למשל דוגמה מספרית בשביל להסביר את הדברים. אדם למשל שהתחיל במספר 1, כאשר הוא קופץ ממספר 1 למספר 2, הוא כבר קפץ והכפיל את עצמו בבת אחת ב-100%. הקפיצה מ-1 ל-2, אף על פי שהיא עלייה רק בנקודה אחת, רק במספר 1, כבר הקפיצה את כל המערכת ב-100%. אבל אם רוצים להגיע מ-100 למשל, לקפיצה של 100%, צריך לקפוץ מ-100 ל-200, כלומר צריך לעשות מעשה שיש בו 100 מעשים קטנים. וכך האדם שנמצא בנקודה הנמוכה והאדם שנמצא בנקודה הגבוהה, שניהם על פי נקודת הפתיחה שלהם, כל אחד פועל וכל אחד בונה לעצמו עולם הבא, מקבל שכר בהתאם לאופן הפעולה שלו. ולכן בעולם הבא, הערך הרוחני של כל אחד הוא כפי מאמציו וכפי עמלו, ולא כפי כישוריו, וזה מה שכתוב במדרש, עולם הפוך ראיתי, שבעולם הבא יתגלה כמה אדם התאמץ וכמה אדם עמל על פי נקודת הפתיחה שלו. אם כן נמצא שהאדם נמדד על פי הכלים שקיבל
וכיצד הוא פועל בנקודת הבחירה האישית שלו, ובמערכת כזו יש את הצדק המרבי ואת הגינות המרבית. לעומת היהדות, התרבות המערבית לעומת זאת מודדת את האדם על פי ההישגים שלו וההצלחות, שהם כתוצאה של כישורים מולדים, שהרי מי שמגיע ראשון לתפקיד מסוים, מי שמגיע ראשון להישג מסוים, הוא האדם שאליו תבוא ההצלחה. וכמובן שזו תחרות שאינה תחרות הוגנת, שהיא רק מחשיבה את הכישורים המולדים, והיא לא מחשיבה את המעשים, את הערך הסגולי של מעשה האדם. ולכן בנקודה הזו, בתפיסת העולם הזו, יש ליהדות מסר שהוא בבחינת מהפכה חברתית ותרבותית. מהפכה חברתית ותרבותית בכך שאדם נמדד על פי הכלים שהוא קיבל, על פי נקודת הפתיחה שהוא קיבל, ואין לאדם אלא להתגבר על נקודת הבחירה, על הנקודות הטבעיות שבהם הוא פועל ומתמודד. אין לאדם למעשה תחרות עם אף אחד. התחרות היא תחרות בין האדם לבין עצמו. התחרות היא תחרות של האדם עם הפנימיות שלו. ותחרות בין האדם לבין פנימיותו, אין לך צדק יותר גדול מזה ואין לך הגינות יותר גדולה מזו, וזו בבחינת מהפכה חברתית ותרבותית עצומה. עד כאן הנושא שלנו היום. תודה רבה לכם על ההאזנה. תודה רבה לשרון תלצור שישב מולי ותמיד בוחר את השירים הנכונים. המשך האזנה עריבה ומועילה.